חברה לאחר מכן הורדת הדגל. אני לא עריף קולי, אני אומר מסתדר בפעם אחת. 7:25 במצב נוח. אם יש שינוי אני יודע. והגיע. המשמר יעבור לדום. משמר דום. המשמר יחטיף את נשקו. החטף שקט. המשמר יגגל את נשקו. דגל שקט. המשמר יחטיף את נשקו. החטף שקט. Que Dieu vous bénisse tous. להתארגן ומחכים לי לארוחת צהריים בחדר האוכל. לאט, לאט. קדימה. עצמו. ישב, ישב. ענף, ערב. ישב. גולני, ישב. ישב, יודעים שיש ביציאה. גם בירידה, לגדול לימין. לגדול לימין, לא רק שמבט הפשעות. הכל בריצה.